שלום וברכה מוריי ורבותיי. העולם מחולק למנהלים ולעובדים, למפקדים ולחיילים, לרבנים ולתלמידים. ישנם את אלו שאומרים מה לעשות, וישנם את אלו שמבצעים את מה שהם אמרו שיש צורך לעשות. לפעמים הבן שלך נועד להיות אותו אחד מאלו שהולכים לומר לכולם מה צריך לעשות. אבל כעת הוא ילד קטן, והוא נמצא מולך. ואתה אומר לו משהו והוא שומע אותך, אבל הוא אדם שמייצר דעה. הוא לא מוכן לקבל את דעתך, במיוחד כאשר הוא לא מבין מה נכון בה. והוא שואל אותך, למה עכשיו צריכים ללכת לישון? למה עכשיו צריכים לקום? מדוע אני לא יכול להצטרף אליך לחתונה של החבר? וכל שאלה אחרת. יש בידך שתי אפשרויות. או להפוך אותו ממפקד לחייל, מרב לתלמיד, ולומר לו, אבא ככה אמר, תסתום את פיך, ואם לא תקבל סטירת לחי מצלצלת. או לחילופין, לשבת איתו, להבהיר לו מה זה כיבוד הורים ועד כמה יש צורך לכבד ולעשות ככל אשר מורים אבא ואמא. אבל מאידך להסביר לו ולתת לו את התחושה שהוא מבין ויודע למה כך צריך לעשות. באותו רגע טיפחנו את תחושת האדם הגדול שבו והעצמנו אותה הרבה יותר. כי הרי אם הצלחנו להפוך אותו ממי שמחלק את ההוראות למי שמקבל אותן, הרי שהרסנו אותו ואת עתידנו. לעומת זאת, אם גידלנו ורוממנו אותו והענקנו לו את הזכות לקבל החלטה, הרי שקיימנו את הכתוב, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. דרכו זה המשהו שנותן לא לקבל את ההחלטה הנכונה, לא בגלל שאבא אמר, לא בגלל שאבא כפה, כי אם אבא כפה, יום יבוא ואבא לא יוכל לכפות. זה לא יישאר עד כי יזקין. אבל אם עושים זאת אחרי הבנה, אחרי קבלה של החלטה נכונה, עם כל הקושי של ההורים, ועם כל הרוחב והאורך של הדברים שהם אמורים להשפיע ולהשקיע בילד, הרי שזוכים לגם כי יזקין לא יסור ממנה. להורים, לילדים הבעייתיים במרכאות, הקשים במרכאות, ממתין הנחת הגדול מיותר מאלו שהולכים להעניק את ההוראות לדור הבא. בהצלחה רבה וברוכים תהיו.